חולים עם סרטן הלשון והלוע מתלוננים בדרך כלל על גוש בלשון, כיב או אפתה, כאבים מקומיים, כאבים בבליעה, לפעמים דימום מקומי, ולפעמים החולים מגיעים בכלל עם הופעה של גוש בצוואר כביטוי לגרורה מאותה מחלה בלשון. לעתים חולה מתלונן על כאב באוזן שמקורו בעצם מגידול בלוע שמקרין את הכאב לאוזן באותו צד. אבחון סרטן הלשון או הלוע מתבצע בדרך כלל באמצעות ביופסיה פשוטה והתשובה מתקבלת לתוך מספר ימים. בדרך כלל מבצעים כריתה כירורגית ולפי גודל הגידול מחליטים על שחזור. רוב הגידולים בלשון מתגלים בשלב מוקדם שלהם ושיעור הריפוי הוא גבוה, 80-90%. בגידולי לשון קטנים, בהם אנחנו מסתפקים בכריתה של פחות מחצי לשון, אנחנו משחזרים בעזרת מתלים מקומיים מהלשון עצמה. בכריתות נרחבות יותר אנחנו משתמשים ברקמות מאיברים אחרים, כמו מהיד או מהרגל, אותם אנחנו משתילים באזור החסר. אבל חשוב לציין שבכל אותם מקרים, או ברוב המקרים, החולה חוזר לדבר, לאכול וללעוס עם הפרעה קלה לעומת המצב לפני הניתוח. אופציה נוספת לסרטן הלשון הוא קרינה, אבל אנחנו בדרך כלל לא משתמשים בקרינה כאופציה טיפולית ראשונה, אלא לגידולים אגרסיביים מאוד, כטיפול משלים לטיפול הכירורגי, או כטיפול לגידולים חוזרים. סרט זה מוגש באדיבות בית חולים אסותא.